הטיעונים האלה הם נראים לי טיעוני סרק. אחד, כל הטיעונים האלה היו ידועים עוד לפני ששמו את הבורג הראשון בפיתוח המערכת. זאת אומרת, המערכות היו דומות קיימות. אם מישהו בא בטיעונים כאלה, היה צריך לעשות את השיעורי בית קודם. המחדל רק הולך ומתעצם. בשנת 2004, 3 שנים אחרי שהחל ירי הקסאם על שדרות, מחליטים במערכת הביטחון לחפש שוב פתרון לירי הרקטות. שוב מוקם צוות חשיבה, הנאוטילוס נפסל בשנית, ובמפעת מחליטים לבחון הצעה של רפאל, כיפת ברזל שמה, טיל כחול לבן נגד קסאמים. חולפות 2.5, הפעם התעשייה האווירית, חברה מתחרה מערערת, ושוב מוקמת ועדה, ושוב נבחר הפיתוח של רפאל, כיפת ברזל. נסענו צפונה להביט בו מקרוב. איפה פס הייצור של כיפת ברזל? כיפת ברזל, פס הייצור עוד לא עובד ועוד לא מייצר, כיוון שאנחנו עדיין בשלבים של פיתוח והכנה לייצור. כיפת ברזל, סגירת השמיים בפני איום הרקטות. תושבי שדרות יכולים להתרשם כעת רק מסרטוני ההדמיה, וזה בהחלט נראה מרשים. הטיל של רפאל מסוגל ליירט רקטות מטווחים של 6 עד 70 קילומטרים. הוא אמנם לא נוסע עדיין, אפילו אין אב טיפוס שאפשר להראות לציבור. מה שאתם רואים כאן הם פרויקטים אחרים, רובם לייצוא, אבל ברפאל מרגיעים. הם מבטיחים שבראשית 2010, כשתושבי שדרות יציינו עשור לירי הקסאמים עליהם, ניתן יהיה להציב שם מערכת ראשונה. מבחינה כלכלית, החלטה לפתח את כיפת ברזל היא הזויה לגמרי, משום שאתה הולך לשגר טיל שבמקרה הטוב יעלה $120,000 מול צינור שעולה $3, $4, $5. מה שהפלסטינים צריכים לעשות זה לא לשגר אפילו אחד, אלא לצבור אלפי קסאמים, ואנחנו נוטש כלכלית. אין שום היגיון כלכלי בעניין הזה. אם בשיקולים של עלות תועלת הסכינה, הנה המחירון המלא. עלות טיל כיפת ברזל של רפאל $100,000. עלות ירייה בודדת בתותח הלייזר $2,000 בלבד. בחצר משטרת שדרות מתכוננים לטקס חילופי מפקדים. תערוכת שרידי הקסאם משכה את תשומת הלב של האורחים. ממהרים להצטלם כאילו אוטוטו היא ננעלת. שיפה. הימור פרוע שלנו, גם מפקד המשטרה הבא וזה שאחריו, ייפגשו בצינורות האלה במסדרי הבוקר. נמצאים כאן מול שדרות, בית חנון כאן מולנו, רואים את כל הגבעות כאן שמסביב. והטענה הכי פשוטה ששתי מערכות כאן מול שדרות פשוט תגרום על זה שאף טיל קסאם לא יגיע לאדמה. המרחק מבית חנון כמעט אפסי, 20 שניות מרגע השיגור והקסאם נוחת בסדרות. האם הטיל של רפאל יכול במרחקים האלה לתת הגנה אפקטיבית? מרגע יציאת הרקטה בבית חנון, תוך כמה זמן הטיל מיירט את הרקטה? זה מאוד תלוי מה מסלול הרקטה. במסלול קצר, בין 10 ל-15 שניות מרגע יציאת הרקטה, הטיל כבר יצא לכיוונה. ללייזר יש פה יתרון עצום במרחקים האלה. כל זה לוקח הרבה זמן שם, אין לך את הזמן הזה בכלל. בקרן אור, באותו רגע שהתרת התיירות, הקרן של הלייזר נעולה לה, והיא לא תעזוב את הקסאם עד שהוא יושמד. ואם כל זה לא מספיק, הלייזר הוא היחיד שיכול ליירט פצצות מרגמה. 2,000 כאלה נחתו ביישובי עוטף עזה. אז מישהו יכול להסביר לנו מה קורה פה? אין שום ביקורת חיצונית על מפת. הכל נעשה בתוך מערכת הביטחון. חברי הכנסת שאמורים בעצם הרבה פעמים לאשר פיתוחים, אין להם מושג מה המערכת הזאת, מה היא עושה, מה הסיכויים להצלחתה. אנשים בתוך מפת עוברים ממפת לתעשיות ולהפך. מה השיקולים כל פעם לפעמים לא ברורים. ואולי זה ההסבר. את המערכת של רפאל ניתן יהיה לייצא לחול, זו של האמריקנים לא. הם אפילו לא היו מוכנים לשתף אותנו בסודות תותח הלייזר. ואני לא מתבייש להגיד את זה, אנחנו במפת אחראים על פיתוח מערכות כחול לבן. מה שלא היה בנאוטילוס בעצם. מה שלא היה בנאוטילוס, הנאוטילוס, כמו שאמרתי, קיווינו שיש שיתוף פעולה גבוה עם חברות ישראליות. אם זה היה מתממש, גם זה יכול היה להשפיע. ואולי השם בכל, השם שבחרו האמריקאים לתותח הזה, נאוטילוס, על שם הצוללת של קפטן נמו בספרו של ז'ול ורן, חלוץ ספרות המדע הבדיוני. מי לוקח ברצינות תותח מספרי מדע בדיוני לילדים? אז כולם לשבת, אנחנו מתחילים. מדו, ארצים לי בינתיים מוזיקה. לכל ילדי השכונה, סיירת שוב הגיעה ובא לשמח את כל הילדים. התותח שיכל להציל חיים יישאר בגדר חלום בעבור הילדים הללו.
ילדי דור הקסאם.